ברוכים הבאים להסכת, רואים נפלאות. אנחנו בפרק השלישי, ברוך השם, בעזרת השם, את תלת זימנה וחזקה. אנחנו בהסכת הזה משתדלים כל שבוע ללמוד אחד מהשיעורים של הרב יצחק גינזבורג, שמופיעים באלון נפלאות. אנחנו מנסים לדבר על זה קצת, בצורה שלי, אולי קצת יותר של שיחה. והיום השיעור שלנו עוסק בנושא של מלחמה, איך צריכה להיראות מלחמה. שלום הרב יתיאל גלעדי. שלום וברכה, מה רוצה שלומך? תשעה באב מנחם. כן, איך עבר עליך תשעה באב? בפועל אני אומר, גיטה חורבן. בגלל המכתב של הרב לראש הממשלה, הייתה איזושהי ציפייה שיקרה משהו גדול ונתקדם לקראת משיח בפועל. אבל כל שנה אומרת לי, זאת השנה הזאת, שאומרים בכינות, אפשר עוד להשלים. כן, גם אני יצאתי מאוכזב, אני חושב שהרבה יצאו מאוכזבים, השנה היה איזו הרגשה שהשעה קשרה, אבל אנחנו ניתן הזדמנות להשם, גם היום. אמן. אז על מה השיעור שלנו? השיעור או הוא... במילים אחרות, למה כדאי לנו להקשיב להסכת היום? השיעור הוא שיעור רמב״ם, שברוך השם אחרי חודש וחצי הפסקה חזרנו אליו, אבל, והחלק הוא מתחיל מהרבה עיון בנגלה, אבל הוא גולש בסופו של דבר לאקטואליה, מחורז את הדברים מאוד מאוד יפה, ובעיניי אנחנו בעיצומה של מלחמה כבר הרבה זמן, משמחת תורה, והיחס למלחמה הוא מורכב, אפשר להגיד שהוא בציבוריות הישראלית, הוא מורכב, האם מלחמה וממילא בכלל איך מתייחסים לצבא, האם זה משהו מאוד עצוב ושלילי ובעייתי, או משהו שצריך לתת לו משקל גם של חשיבות, אפילו של יופי, של משהו שהוא יותר לכתחילה. וכמובן, השאלה הציבורית הזאת היא מופיעה אצל כל אחד גם בלב. כולנו כואבים את המצב, את הנופלים, ומצד שני, נראה לי שקשה לפספס, שיש גם איזו הרגשה של רוממות רוח, שקורה משהו שאולי חיכינו לו אפילו הרבה זמן, וזה משהו שצריך לתת לו אותיות, לדבר עליו, ובסוף לתת לתורה, לפנימיות התורה, לסדר לנו את הראש בתוך הדבר הזה, מתוך הנחה שכשהמוחים יותר מתוקנים, גם ההתנהלות, גם הדוברות תהיה יותר טובה, וגם ההתנהלות בשטח תהיה יותר טובה, בעזרת השם. טוב, נשמע מרתק. זאת אומרת, אתה אומר שאנחנו צריכים לגשת למלחמה הזאת בגישה שהיא יותר לכתחילה, נקרא לזה. להתייחס לצבא בכלל יותר לכתחילה, וממילא למלחמות בכלל יותר לכתחילה, וגם המלחמה הזאת יותר לכתחילה. זאת שאלה טובה, מה ששאלת. לפעמים אני בסיטואציה שנראית לי בדיעבד, שאם הייתי מתנהל לכתחילה, אם היו מקשיבים למה שאמרתי קודם, אז לא היינו בסיטואציה הזאת בכלל. אני עכשיו בתוך הסיטואציה הזאת, זה קרה. איך אני מתייחס מזה, איך אני מחבר את המצב הפרטי, לא הפרטי במובן האישי, למצב ים שבו נמצאים לבין ההשקפה השלמה והרחבה, גם כשאני לא חי לצערי, או הציבור לא חי, או המדינה לא מתנהלת לפי ההשקפה הנכונה. אז זאת שאלה טובה שאני צריך להתייחס אליה גם כן בתוך הדברים. כמו שאמרתי, השיעור הוא שיעור רמב״ם, ולכן הוא בעצם מתחיל, אני אגיד את זה אפילו בצורה קצת מקובלנו, שצריך לזכור תמיד שכל התורה מעניינת. מישהו שאמר לי, טוב, היו חלקים ברמב״ם, בפרקים שלומדים שהם מלאי עניין ואקטואליה, ועכשיו לא נמצאים בספר זרעים. נו, זה כל מיני הלכות של איפה, באיזה מרחק אני שם את הזרעים אחד מהשני. וכרגיל, כמו שהרב תמיד מראה לנו שכל התורה מעניינת, אז גם כאן הרב בחר הלכה מסוימת, לכאורה מאוד נקודתית, אפילו הייתי אומר איזוטרית, ברמב״ם, במקורותיו, במשנה וכו', והראה איך אפשר, כמו תמיד, לקחת אותה ולדבר על ההשקפות שלה, על כל המצוות ועל ההשקפה בכלל של איך אני תופס דברים, ובסוף ליישם את זה באקטואליה. אז בשביל להגיע לאקטואליה, אנחנו נפתח בהקדמה קצרה הלכתית. הרמב״ם מביא הלכה, שוב, מפורשת במשנה. אומר להחזיק מעמד כמה דקות בשביל ההקדמה, וזה ישתלם אחר כך. היה לי בן משפחה, תלמיד ישיבה ליטאית, שהיה מגיע לשיעורים של הרב במסכת כתובות, מהתקופה, מי שזוכר, לפני הרבה שנים. והרב היה פותח את השיעור בהצעת הסוגיה, חצי שעה לסדר את הגמרא, ואז עובר לפנימיות. וכל הקהל ישב, כמו שאתה אומר, להחזיק מעמד את החמש דקות הראשונות, את החצי שעה, ואמר לי, אני בא בשביל החצי שעה הראשונה.
הוא מסביר את זה כל כך טוב, הוא מכניס כזאת בהירות על הדרך כל מיני חידושים והסברים, אחרי זה הפנימיות תענו אכסידים, אבל אני בא בשביל החצי שעה הראשונה. אז מה אתה יודע? מי מקשיב לנו? לכתחילה, לא רק מלחמה לכתחילה. פמתה של תורה לכתחילה. יש, הרמב״ם מביא הלכה שמפורשת בעצם כבר במשנה, שמותר להפריש את התרומות והמעשרות שצריך להפריש מדמי, גם ארון, אולי עוד מה שכוכבית כזאת, כשהרב לימד את זה, אז הוא העיר שצריך לשים לב שהמסכת דמי היא המסכת השלישית בסדר זרעים. אחרי ברכות ואחרי פאה מגיעים לדמי, שזה סדר מוזר, מכיוון שיש, צריך להפריש תרומות, יש תרומות ויש מעשרות, וכשאני לא יודע מה קרה, אני מגיע לדמי. זה ששמים את הראשון, זה גם אומר לנו שדווקא המציאות הזאת, נקרא לזה המעורבבת, המסופקת, תקנת חז"ל, שאולי לכן זה הוקדם, תקנת חז"ל שמתמודדת עם מציאות לא ברורה, וכן הרבה פעמים זה חביב על, חביב על התנא להקדים את זה, היא מזמינה אותי לחשוב ששם עיקר החידושים ושם עיקר היום, וראוי להתייחס למציאות לפני עוד שעושים מבררים את הבירורים העקרוניים, איך הסדר היה צריך להיות לכתחילה. עד כאן, נראה מסביר. לטובת מי שלא בעניינים, מה הספק שבדמי? מעיקר הדין, צריך להפריש מתרומות ומעשרות, מטבל ודאי, כלומר, ממשהו שגדל בשדה, ואני יודע שלא הפריש מתרומות ומעשרות, ואז אני בא ומברך ומפריש תרומות ומעשרות. חז"ל אמרו בשלב מסוים, אנחנו יודעים שלא כולם מפרישים תרומות ומעשרות, לא כולם חברים שנאמנים על תרומות ומעשרות, ומי שאני לא בטוח שהוא נאמן, היום נגיד פשוט מי שאין לו תעודת כשרות מספקת, שאומרת שמישהו אחראי הפריש שם תרומות ומעשרות, או שאני מכיר את בעל הבית ויודע שהוא ירא שמיים מרבים, אז צריך להפריש מספק תרומות ומעשרות. הדין הזה הוא לא דין של 100% ספק, הוא יותר מורכב. קודם כל, חז"ל אמרו שהמציאות היא שהייתה תרומה, כולם מפרישים. אבל המעשר, בגלל שאין בו כזאת קדושה כמו בתרומה, הוא גם יותר גדול, ואותו לא תמיד מפרישים. ואותו דבר לגבי מעשר שני. ולכן הם תקנו שיפרישו גם את המעשר ואת המעשר השני. להפרשה של המעשר בעצמו אין כמעט משמעות, כי המוציא זה ספק, אז אני לא צריך לתת את זה ללוי, מותר לאכול את זה בעצמי, אבל בתוך המעשר יש תרומת מעשר, שאותה כן צריך להפריש, ומעשר שני צריך לנהוג בו כהלכותיו. את ההפרשה הזאת עושים מספק, ולכן, בלי להיכנס לניואנסים שיש בזה, לכן לא מברכים עליה. מכיוון שלא מברכים עליה, אומר הרמב״ם, כתוב במשנה, מוסבר בגמרא, אפשר להפריש מן הארון, כי את המעשה, כי הבעיה של להפריש ארון מטבל ודאי, היא שאסור לברך כשבן אדם ארון. אבל בדמי לא מברכים, ולכן מותר להפריש ארון. זה יסוד הדין. זה דברי הרמב״ם, ומיד האחרונים לוקחים את הדבר הזה לשאלה יותר רחבה, מותר להפריש ארום, אבל מתאים לקיים מצווה ארום, שמחל, מתאים שבן אדם יעמוד ארום, אבל יש נסיבות כאלה, אומרים לו מותר לך להפריש ארום, מותר כי אין ברירה, מותר במצב של דיעבד, דיעבד הדין נקרא לזה, לא הכוונה עם דיעבד שמישהו הפריש, אם מישהו הפריש גם תרומות ומעשרות מטבל ודאי ארום, זה תרומות ומעשרות. אולי צריך להפריש עוד פעם, שאלה. אבל אז כאן לא מדובר על דיעבד שמישהו עשה, אלא מצב, האם מדובר על סיטואציה כזאת שבן אדם כרגע לא נוח לו. ערב שבת, הוא נזכר שמשהו לא מוסר, התמאי שלו, הוא צריך אותו לשבת, הוא רץ מה, הוא יצא מהמקלחת רגע, ומפריש את התרומות ומעשרות, וגומר להתקלח. בדיעבד, כי במצב נורמלי, אתם אומרים לו, תתלבש, תתארגן, תשים את הגרטל, ותהדר את עצמך, ותקיים את המצווה, אבל כרגע, ערב שבת לחץ, אתה צריך לעשות את זה, אם היית צריך לברך, לא היה עוזר שום דבר, לא היית יכול לעשות את זה. זה אפשרות אחת להסתכל על זה, זה סוג של דיעבד, ואפשרות שנייה היא לבוא ולהגיד, אין שום בעיה. לברך אסור, לקיים את המצווה המותר, ועל זה דנים האחרונים, ואיפה מביאים על זה כל מיני מקורות, מביאים על זה זו. לרב היה חשוב להדגיש כאן, שמשמעות לשון הרמב״ם, וגם משמעות לשון המשנה, היא שזה דין לכתחילה, לא דין דיעבד. שוב, מכיוון שגם המושגים לכתחילה ודיעבד כן הם הדינים, אז אפשר גם בזה לדון. אבל בלשון של הרמב״ם, וגם בלשון של המשנה, אין הסתייגות, ובשביל לתת רקע לדבר הזה, הרב דיבר בכלל על המושגים לכתחילה ודיעבד, ואמר, אם אנחנו מסתכלים במשנה במסכת דמי שמדברת על זה, יש שם דינים שהם בוודאי דיעבד, מה קורה אם לא הפרשת מהדמי? האם, מה,
מה ההשלכות ההלכתיות של זה. ושם כתוב שגם אם יש לך אדמה, אם מותר לעשות בו עירוב חצרות ועירובי תחומים, מותר לעשות בו שיתופי מבואות, אם אתה אוכל אותו, אתה מברך עליו, בהתחלה ובסוף, ואפילו מברך בזימון. זה הדינים הראשונים במשנה, הם ודאי דיעבד. היית אמור להפריש מעשרות מהאדמה, תרומות, לא הפרשת. ואז יש עוד דינים שמדברים, שמתחילים בזה שמותר להפריש אותו ערום, ומדברים על זה שמותר להפריש אותו בערב שבת בין השמשות, לעשר, תבל ודאי אסור, אבל דמי מותר להפריש, והסדר של הדברים לא משנה, כשמפרישים תבל ודאי חשוב להקפיד על הסדר, קודם תרומה, ואחר כך מעשר ראשון, ואחר כך מעשר שני ומעשר עני, ובדמי אין את הדין הזה. וכאן הרב אבא אמר, ארבעה דינים הראשונים במשנה הם דיעבד, שלושת הדינים באים לכתחילה, הדין האמצעי של המפריש ערום, האחרונים מתדיינים עליו, הוא אמר, אם אנחנו נותנים את המבנה הפנימי של המשנה, אז ארבעת הדינים הראשונים שייכים למה שנקרא המוטבע. הספירות נצח, הוד, יסוד ומלכות. הספירות התחתונות, הספירות שמתפקדות במציאות, הספירות שכשבן אדם חי רק בתודעה שלהם, הוא נמצא במה שנקרא בקבלה תודעה של עיבור, כלומר, קטנות מוחין, היעדר מודעות, התנהגות אינסטינקטיבית בלבד, ושלושת הדינים האחרונים, הדינים לכתחילה, הם דינים ששייכים לספירות חסד, גבורה ותפארת, עמידות של הלב, מה שנקרא מורגש, במונחים של קבלה וחסדות זה נקרא מוכין דייניקה, כלומר מקום, זה עוד לא השכל הטהור נקרא לזה, אבל זה מקום שבו יש לו לבן אדם מודעות עצמית, מודעות למה שהוא עושה, איזושהי הערה של מוכין, וכאן יצא חילוק מאוד כללי, מאוד עקרוני, שמוטבע, למוטבע שייך שההתנהלות דיעבד, ולמורגש שייך את ההתנהלות לכתחילה. ולכן, לענייננו כאן, אנחנו ניתן... למורגש ולמושכל, למורגש, למורגש, למושכל, או שהמושכל לא... למורגש שייך את ההתנהלות לכתחילה, על המושכל לא דיברנו בכלל, ברור שהמושכל על פנה... זה פנה שהוא שם את הדין של להפריש שהוא ערום, מול איזה ספירה? הוא שייך לספירת התפארת. שהיא במובן של נקודת המעבר, ולכן כמרה וסביר שם למה בכל זאת יש צד כזה וצד כזה, אפשר להגיד ככה ואפשר להגיד ככה, אפשר להגיד לקפתי, אפשר להגיד לדעבד, אבל העניין העקרוני בא ואמר, אפילו אם ניתן לזה עוד טיפה הפשטה שלא כתובה שם, בעולם הרגש שלך, בעולם ההתייחסויות שלך למציאות, אתה צריך להתייחס לכתחילה. בהתנהלות שלך בפועל, אתה מציאותי, לפעמים יש גם דיעבד. הרבה פעמים יש גם דיעבד, זה משהו מאוד מאוד חשוב. אל תנסה להצדיק את הדיעבד שלך, ולתכנת את העולם הרגשי שלך שיתאים למציאות, ואולי גם אל תיתן לעולם הרגשי שלך להכתיב בצורה מלאה את ההתנהגות שלך בשטח, כי המציאות היא לפעמים יותר מורכבת. ממילא נשאל מה קורה במושכל, אולי נבוא ונגיד שהמושכל זה מי שאמור לתווך את שני הדברים, ולנווט אותם, ולהוציא הרבה הרבה לומדס, מהפערים ביניהם, אבל זה, אבל במבנה הפשוט של האישיות שלנו, שאנחנו מתנהלים בעיקר במורגש ובמוטבע, זה כלל מאוד חשוב. במורגש תהיה לכתחילה, ובמוטבע, לפעמים יש שינוי. אל תהפוך את הדיעבד ללכתחילה, ואל תקבע את עצמך בלכתחילה, בצורה אולי קצת ילדותית, שלא תאפשר לך להתנהל במציאות בצורה נכונה. אל תהפוך את החולשה לאידיאולוגיה, ומצד שני, אל תהיה דוגמטי עם האידיאולוגיות שלך כלפי המציאות שהיא לפעמים צריכה יחס לדיעבדי. נכון, בוודאי כשאנחנו מדברים על האידיאולוגיות כמו שהן מופיעות בתחום של המורגש. את השכל יכול להגיד, לפעמים כאן כן צריך לעמוד עד הקצה, כאן לא, אבל כשאתה, זה התלהבות שוב, אפשר קצת להגיד, התלהבות נאורים כזאת, התלהבות ילדותית, שהאידיאולוגיה היא מאוד מאוד חמה בלב, זה מאוד חשוב, אבל צריך גם לדעת לאזן את זה. אוקיי. התפיסה הזאת, ההערה הזאת, שהיא הערה מאוד מאוד חשובה בפני עצמה, הופיעה בתחילת השיעור, ובעצם סגרה את השיעור בצורה מאוד משמעותית, בהקשר שאנחנו רוצים בעיקר להתמקד בו, בהקשר האקטואלי. כאן אני מוסיף מהחוויה האישית, בשיעור הזה, כמו הרבה פעמים, כי אני שומע השיעור, אני שומע את השיעור, אני יכול אפילו להגיד את ההשתלשלות, מה קרה בו, מה הרב אמר, אבל אני לא יודע לשים את האצבע, מה המסר החזק, המשמעותי, החריף, אם אני אומר את זה בתור עורך של נפלאות, מה הולך להיות בנקודה המעובדת, מה אני בסוף רוצה שבן אדם יצא איתו,
הרבה פעמים רק ממש בסיום עבודת העריכה אני פתאום קולט את הדבר הזה ומנסה להמחיש אותו, ולפעמים לכן הרבה פעמים גם כשאני מאבד אותו הוא יוצא יותר חד וברור ממה שהוא יוצא בשיעור, כי רק אז הבנתי אותו, כי רק אז נפל לי האסימון. אני לא מזמין את כל הצופים להשתתף בעריכה של נופלאות, כי לא תשאר לי עבודה, אבל אני ממליץ לכל אחד ללמד את מה שהוא לומד, והרבה פעמים כשמלמדים זה עושה את אותה פעולה. רק פתאום כשאתה צריך להוציא את זה החוצה בצורה מובנית וסגורה, אתה מבין איזה אוצרות מונחים כאן. אני רואה את זה אפילו עם הסקט שלנו, אחרי שאנחנו מסיימים, אז אלעזר מבקש ממני לכתוב כותרת, אז צריך לעשות כותרת לכל הדבר הזה, ופתאום אני מסתכל אחורה, ורק אז אני מבין באמת על מה דיברנו. וכלל להרבה דברים בחיים, הבעל שם טוב, הרב תמיד אומר שדרך הבעל שם טוב היא שההשראה זה משהו שבא בסיום המעשה. זה השלב שבו בן אדם פתאום רואה את הגילוי אלוקות במה שקרה. כן, לפני המעשה צריך הרבה הרבה הכנות ולהיות מאוד, להכין את עצמי לעשות את הדברים בצורה נכונה. תוך כדי המעשה אני אמור להיות טרוד 100% במה שאני עושה בלי שום הסתכלות מהצד, ואחרי המעשה אני יכול לראות מה שקרה. זה גם זמן לגילוי אלוקות, זה גם זמן לפעמים חלילה לטפיחה עצמית על השכם ואיזה סיפוק וגאווה שיכולים להיות הרסניים, וצריך להכיר בזה ולהתמודד עם זה, אבל זה לגמרי מאמר מוסגר. בכל אופן, לענייננו כאן, הרב התחיל את השיעור עם ההבחנה החשובה הזאת בין לכתחילה ודיעבד, שהתחדדה לנו עכשיו אפילו עוד קצת יותר מאיך שהיא כתובה, ובעצם חזר לזה בסוף השיעור בהתייחסות לצבא, למלחמה, לאקטואליה, וזה בעיקר מה שנסה להגיד עכשיו, רק עוד חוליה אחת של ניגלה, איך הדברים מתחברים אחד לשני. כל הדין הזה של אם מותר להפריש תרומות ערום או אסור, הוא יוצא מפסוק של מלחמה. כשהגמרא, המשנה לא כותבת נימוקים כדרכה, היא כותבת שמותר להפריש מדמי ערום, ושאסור להפריש מתבל ערום. והגמרא מביאה את זה בהקשר של הלכות ברכות, שואלת, דנה, האם מברכים על מצוות דרבנן? אומרים שמברכים, אז הגמרא אומרת, איך אתה יכול להגיד שמברכים? הרי הפרשת תרומות ומעשרות היא מן התורה, ומברכים עליה. והפרשה מדמי זה דרבנן. ולא מברכים על זה. איך אני יודע? כי כתוב שמותר להפריש ערום. ואם היה צריך לברך, אי אפשר לעמוד ערום. כי הפסוק אומר, והיה מחנך הקדוש, ולא יראה בך ערוות דבר. ובשביל שיהיה אפשר להגיד, ואולי אפילו לחשוב, דברים שבקדושה, צריך מחנה קדוש, וצריך לא יראה בך ערוות דבר, ואם אתה ערום, אז יש בך ערווה, נראית בך ערווה, ואסור לך דבר, אסור לך לדבר דיבורים שבקדושה. אז איך אתה אומר שמחים? הגמרא מתרצת את זה. אבל ברגע ששמים לב לדבר הזה, אז קודם כל בנקז ברמה הטכנית, זה עושה קישור. זאת אומרת, בעצם אנחנו מדברים כאן, כל הדין הזה הוא דין של קדושת המחנה, של דין שנאמר על מחנה הצבא, כשיוצאים למלחמה, והתורה אומרת דינים של קדושה, אם מישהו לא טהור, הוא יוצא מהמחנה, יש במקרה לילה, ובשביל לעשות צרכים, צריך לצאת מהמחנה, ושרת וכיסית את צעדיך, יתד תהיה לך על הזניך, חלק מהציוד הצבאי, זה יתד בשביל לשמור על הנקיות של הטהרה של המחנה, וההסבר הוא, והיה מחנך הקדוש, ולא יראה בך ערווה דבר, נקרא את הפסוק בפנים, כי אנחנו נחזור אליו שוב ושוב, משמעותי מאוד בשבילנו, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחנך להצילך, ולתת אויביך לפניך, והיה מחנך הקדוש, ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. יראה או יראה? כתוב יראה או יראה? יראה, יראה. גם אני משום מה זכרתי יראה, אבל כתוב יראה. אוקיי. על איזה מחנה מדובר שם? שוב, הפשט שם. מלחמת רשות, מלחמת מצווה. על פניו, התורה לא מבחינה. וכי תצא מחנה על אויביך, כלומר, ונשמרת מכל דבר רע. ואז בצד מפרטים, כי בך אישר לא יטעו, מקרה לילה, ויצא מחוץ למחנה, לא יבוא לתוך המחנה וכולי, ויד תהיה לך מחוץ למחנה, ויצאת שם מחוץ, ויתד תהיה לך, והסיום של הפרשייה בפסוק שקראנו. התורה לא מבחינה, עד כמה שידוע לי, אין הבחנה בדבר הזה. אז קודם כל, הקישור הזה מיד לוקח אותנו, אנחנו נמצאים במחנה, אנחנו נמצאים במלחמה, וזה מזכיר לנו, מעורר אותנו, שקדושת המחנה
היא מאוד משמעותית למלחמה בעצמה. זאת אומרת, זה לא רק שצריך שיהיה שירותי כשרות ותנאים דתיים טובים בשביל הלוחמים שצריכים את זה, בגלל שהבעיות, ההפרעות האישיות שלהם, או ההקפדות וההידורים שלהם, אלא זה משהו שהתורה מדגישה אותו בתוך המחנה, בתוך חלק מהנוכחות של השם במחנה, שנדרשת יותר ממצב רגיל. נחדד את זה, כמו שעשינו בנקודה המעובדת, זה אפילו חידוש. זאת אומרת, הייתי חושב שמצב של מחנה מלחמה הוא מצב שבו כל מיני דקדוקי הלכה, או הידורי מצווה, מפנים את מקומם בטובת המלחמה. ולא רק הייתי חושב ככה, זה הדין. פיקוח נפש. יש פיקוח נפש. פיקוח נפש הוא ודאי דוחה, וגם על זה כאן לא מדובר. ואם יש מצב שבו בשביל לצאת מחוץ למחנה ושעשות את הצרכים, בן אדם חושף את עצמו לירי של האויב, אז ודאי שהתורה לא תגיד לעשות את זה. אני לא מדבר על פיקוח נפש, אני מדבר על אותן סיטואציות שבהן אין פיקוח נפש שמונע מלקיים מצווה, אבל לתת את הדעת, כן, מים ראשונים פטרו במחנה, כאנשי צבא אוכלים קודלי דחזירי, זה דברים שונים קצת, אבל יש כל מיני דברים שבהם אומרים לכתחילה, יש דברים שאפילו בדיני ממונות, כל מיני דברים שבהם תקנו שבצבא יש התנהלות אחרת. מובן, הגיוני, כל אחד קצת חושב ככה באיזשהו מקום. כן. אבל יש כאן משהו שלא רק ש... יש כאן משהו שאולי אפילו הייתי... מי שמכיר קצת התנהלות הצבאית, הייתי אולי יותר חושב שההתנהלות תהיה אחרת. אם אנחנו מדברים על קדושת המחנה, גם בהקשר הפשוט של הנקיות של בית הכיסא, לא, סיפר, אני זוכר פעם, אחד הרמים שלי סיפר מהתקופה הכמדומני של מלחמת לבנון, שבכל מקום שהיו מגיעים אליו, הוא היה מקפיד דבר ראשון לסמן איזשהו חדר, כל מבנה שהיו שוהים בו זמן מה, לסמן איזשהו חדר עם שעד גדול בית כנסת, וממש אחרי כמה זמן זה היה החדר היחיד שהיה מותר להתפלל בו על פי הלכה, כי כיוון שלא השירותים מסודרים, הכל נהיה זריח. ואפשר להגיד, מה אתה רוצה? זה באמת תנאי שטח, תנאי שדה, זה לא, למה הוא לא מנומס? הסיטואציה היא אחרת. ובוודאי, בהקשר של קדושת המחנה, של, אני יודע, של דיבור מתוקן וכו', ידוע לצערנו שמציאות שנמצאים בה רק גברים, אנשי צבא, מחוספסים אולי, רחוק מדברים אחרים, היא הרבה פעמים לא בדיוק המקום הכי טהור ונקי בדיבור, וכנראה ממילא גם בחלקים האחרים, אולי של המחשבה, ואולי אפילו של המעשה, ודווקא על הדברים האלה שלכאורה הותרה, יכולה להיות חוויה שהותרה רצועה במחנה הצבא, באה התורה ולא רק אומרת שזה כמו המצב הרגיל, אלא המצב הרגיל עומד ממחנה הצבא. במחנה הצבא, שאנחנו צריכים את השם איתנו בפנים, תיזהר בזה מאוד. מזה גם נלמד שסתם ככה גם בבית, אל תפריש, אל תברך ארום, אבל גם קריאת שמע צריך לקרוא במקום שלא רואה את הערווה. אבל יש כאן משהו שדווקא בדבר הזה, התורה באה ואומרת, אולי יש כל מיני דברים של מחנה צבא ודיעבד, אבל כאן צריך להיות לכתחילה, לכתחילה שבה לכתחילה. גם את אותו דבר שאולי במקום אחר לא היית נזהר בו, כאן תיזהר בו. וזה, יש לזה משמעויות מאוד מאוד גדולות. יש לזה משמעות... כמו שבצבא, נגיד, מקפידים יותר על מדים, או על משמעת, או על כל מיני דברים שדווקא בצבא יש בהם הקפדה יותר גדולה מאשר באזרחות, אז אנחנו מצרפים לזה גם את הדינים האלה של והמחנך הקדוש. בדיוק, חלק מהצבאיות. שגם הם נדרש להקפיד יותר מאשר באזרחות, עד כדי כך שמשם אנחנו לומדים איך לנהוג באזרחות. נכון, ואם כבר את הדוגמה הזאת, אז הרב תמיד אוהב להגיד שהרבי מאוד מאוד לקח דוגמאות, מושגים צבאיים גם בשביל האזרחות של השליחות. כן, יש דברים שמתנהלים הכי נכון בצבא, ומשם צריך ללמוד אותם גם לחיים האזרחים. ויש דברים שלא ככה, אגב. בכל אופן, אז יש לזה משמעות אחת פשוטה, שהיא פשוטה וחשובה ומשמעותית מאוד. אם אנחנו רוצים שהצבא שלנו יצליח, שהשם ישרה בתוך המחנה שלנו, וייתן את אויבינו לפנינו, כמו שהפסוק אומר, כדאי לנו לשמור על זה ולהיזהר, וכשאנחנו דנים גם בסוגיות אקטואליות בוערות, בהקשר הזה צריך לתת את הדעת, מה שפקודת השירות המשותף, או הבקשה של נשות המילואימניקים, לשמור על קדושת המחנה, זה לא רק פינוק
של מי שיושב בבית, אישה שדואגת על על הנאמנות של בעלה, או תנאים טובים למתגייס החרדי שמשום מה יש לו איזה הפרעה והוא לא אוהב לראות נשים, אלא חלק, שוב, לא דאגה למגזר מסוים בתוך הצבא, אלא אמירה שבשביל שהצבא שלנו יתנהל הכי טוב, הכי נכון, הוא צריך להיות שמור, הוא צריך להיות שמור בנקיות, והרב הוסיף בשיעור את מה שהמפרשים מביאים על הפסוק הזה של לא יראה בך לבד דבר, שלא יראה בך לבד דבר זה קשור גם להנהגה הזהירה בכל התחום של עריות, של שגיד, שמירת הברית בתוך הצבא, וגם לזה שבסוף תהיה תחושה של, אני נותן איזה מילים קצת אחרות, תחושה של משפחה בצבא. הצבא הוא לא איזה סתירי חרב מקצועיים, הוא עם ישראל. הוא עם ישראל המאוחד, המלוכד. אני משרת בצבא עם אותו אחד שלפי דין גם יכולתי להתחתן איתו. נגיד את זה בצורה הזאת, בצורה קשירה. ואם לא, אז לא. עכשיו, זה חשוב כשאומרים כזה דבר, לבוא ולהגיד, זה לא אומר שאני חושב שאותו דרוזי שמתגייס לצבא ועושה דברים טובים, אני לא חייב לו הכרת הטוב. בכלל חשוב לציין שדווקא בדבר הזה התורה נותנת לנו השקפה מאוד מאוד חזקה, שלצערנו איזשהו במציאות שלנו כאן בארץ יש איזה היפוך ביחס לדבר הזה. כל אותם אנשים שמאוד מאוד בעד הזכויות של הזר ויחס טוב לזרים, ברגע שזה מגיע ליחס למשתפי פעולה, ביחס לצדל בזמנו, הפקירות מלאה. ודווקא אותם אנשים שבאים ואומרים, אני שומר על קדושת ישראל, ואני מכיר בה, אתה בחרתנו, לא בסדר, אבל ברגע ש... אבל אתה לא יכול לזרוק מישהו ככה לפח. איך אפשר לעשות כזה דבר? כמו שהתורה באה ואומרת אפילו לגבי הגבעונים, שהמניעים שלהם לבוא ולכרות אותנו ברית לא היו מניעים קשרים. אבל ברגע שהם קרתו אותנו ברית, זה חילול השם להפר את הברית הזאת. ולכן היא יכולה להיות וישנה. יש לי יותר מחבר אחד שכשהייתה את הבריחה מלבנון, זה שינה את היחס שלהם אצל אחד למדינה, מאותו צד שבו הוא ראה את ההפקרה, או למדינה, או לחלק שנקרא שוחר שלום בתוכה, ומישהו אחר שהיה בדיוק בצד השני, וקלט שהיחידים שאכפת להם באמת, זה הגזענים הימנים החשוכים מהציונות הדתית, והוא חזר בתשובה. זה היה חלק מתהליך התשובה שלו. אז ודאי שכשאנחנו אומרים כזה דבר, אנחנו, מי שרוצה להתקרב לעם ישראל ולשתף עולם עם ישראל, הוא איש טוב. כי הוא בוחר בצד של הטובים, בצד הנכון. ועדיין, צריך לתת לו את מקומו הראוי לו. בוודאי, על אחת כמה וכמה, כשאנחנו מדברים על אישה שרוצה לתת את חלקה במלחמה, התורה גם נותן את זה מקום. מלחמת מצווה, הכל יוצאים, אפילו חתן מחדרו וקלה מחופתה. אבל צריכים לקחת בחשבון, בתור חלק מובנה בתפקוד הנכון והטוב של הצבא, אני לא מדבר אפילו עכשיו על הצד המקצועי המקצועי, אלא הצד המקצועי הרוחני, על איך שהתורה מדריכה אותנו, שאם השירות המשותף יעשה בצורה כזאת, שפוגעת בצניעות, שפוגעת בקדושת המחנה, אני לא יכול לפתור את זה ואז יתגברו, אז יתאפקו. התורה, כשאמרת שבעל קרי יוצא מחוץ למחנה, היא לא אמרת שאוי ובוי שהוא בעל קרי, רק אומרת שזה, אין איזה מקום במחנה. התורה אומרת לנו שכשיוצאים, שהרמב״ם המפורסם, שכשיוצאים לשעת המלחמה, בן אדם צריך להסיח את דעתו מאשתו ובניו, ולחשוב רק על המלחמה. היא לא אומרת שאשתו ובניו הם פסולים, הם לא בסדר, להפך, הוא נלחם בשביל אשתו ובניו, הוא נלחם בשביל לאפשר את המציאות הזאת בעוף, אבל הצבא צריך להיות ממוקד מקצועית ורוחנית בייעוד שלו, וכשמשהו פוגע בדבר הזה, אז אין לו מקום. זה המחנך הקדוש, כולל גם שאין מקום לשירות של נשים וגברים ביחד בצבא. לגמרי. זה אמירה מאוד, במיוחד אחרי השנה האחרונה, זה אחרי שראינו הרבה חיילות שבאמת עשו דברים גדולים וחרפו את נפשם, זה אמירה קשה, קשה לקבל את זה. סליחה שאני מייצג פה... הנה, זאת אמירה, שוב, כמו שחידדתי, זה שמישהו פרטי, במקום שלו, עושה את הכי טוב שלו, זה ראוי להוקרה ולהערכה ולצלש. ברגע שזה נהיה חלק מדיון על מעמד האישה, על היכולת שלה להילחם, ו...
והדיון חורג מהדיון של צבא מקצועי, ובהקשר יהודי של צבא מקצועי, גם בהיבטים של הצבאיות הרוחנית, אז זה הפוך מהדבר הנכון. אז בסוף צבא בחורה זה גם מקום שעכשיו... שבן אדם יוצא מהמקום שלו לטובת הכלל, ועושה את מה שטוב לטובת הכלל. אז חיילת שעכשיו שומעת אותנו והיא באמצע שמירה באיזה שין גימל או באיזה מוצב, מה היא צריכה להבין? היא לא בסדר בגלל ש... אם היא נמצאת לבד בשין גימל, אז תמשיך למלא את תפקידה, ואחר כך תפנה לרב להתייעץ המשך צעדיה. אם היא נמצאת עם עוד חייל בשין גימל בדיני איחוד, אז סיכוי טוב שזה יותר פוגע מאשר שומר, וכדאי, אם זה לא פיקוח נפש, לצאת החוצה. וואו. אבל שוב, אנחנו מדברים כאן, כמו שאמרנו, באמת ברמת כל מה שאנחנו מחפשים לדבר עליו היום יותר ויותר, זה לרמת הלכתחילה. איך נראה לכתחילה צבא יהודי? ברמת הדיעבד יש כל מיני סיטואציות וכל מיני מצבים, אנחנו יותר ויותר מכוונים לרמת הלכתחילה. ברמת הדיעבד, חיילת שעשתה את תפקידה וזכתה להציל יהודים ולחסל מחבלים, אז אשריה ואשרי חלקה. ועדיין לא ננסה לעשות מהדיעבד לכתחילה, כמו שפתחנו את השיר. אוקיי. מעבר לשאלה, כמו שאמרנו, אנחנו ננסה כעת יותר ויותר לפתח את השלכות של הלימוד כאן, שהוא כאילו מתחיל במשהו טכני, שאת הדינים של לא יראה בך ערוות דבר, אנחנו לומדים, לא יראה בך ערוות דבר, אנחנו לומדים מהמחנה, למשהו מהותי ועקרוני. אז הדבר הראשון שאמרנו זה שיש לנו כאן הזדמנות להסתכל על הדינים האלה ולהגיד הם מאוד מאוד חשובים לנו, בואו נשים את זה על השולחן. אבל... יש כאן, ההסתכלות הזאת על היחס בין לכתחילה לבין דיעבד, לוקחת אותנו עוד צעד קדימה. מה הלכתחילה ומה דיעבד בכלל? בסיטואציה של מלחמה, בקיום של צבא. אנחנו יודעים, אולי נתחיל מאיזושהי הבחנה, אולי קצת סמנטית, אבל היא משמעותית. בתורה, כשמדברים על מלחמה, יש שני סוגים של מלחמות. קצת רמזת על זה בהתחלה, כששאלת על איזה מלחמה מדובר. יש מלחמת מצווה, ויש מלחמת רשות. כשמסתכלים בזה בסוגיה, אז רואים שבעצם הגמרא כבר משתמש בשלושה מושגים. מלחמת חובה, ומלחמת מצווה, ומלחמת רשות. מי משתמש בשלושה מושגים? זה מופיע כבר במשנה, אבל הגמרא עושה סדר שם. היא אומרת, מה שחכמים קוראים מלחמת... שתי דעות, מה שהוא קורא מלחמת מצווה, הוא קורא מלחמת חובה, ומה שהוא קורא מלחמת רשות, הוא קורא מלחמת מצווה. יש כאן כבר שלושה דברים שנעים ביניהם, מלחמת רשות, ומלחמת מצווה, ומלחמת חובה, והגמרא דנה אותם. אין בגמרא מלחמת איסור. זאת אומרת, יש מלחמות שחייבים לצאת להילחם, יש מלחמות שמומלץ לצאת להילחם, ויש מלחמות שאם אתה רוצה, תצא להילחם. זה מעניין. לא שאין סיטואציה שבה אני אגיד אסור לצאת להילחם. שאנחנו מכירים, כולל קורננו על זה אתמול בקינות, לפחות מי שאמר את כל הקינות בנוסחים מסוימים, על יושיהו. יושיהו החליט לצאת למלחמה, והנביא אמר לו, זה לא מה שהשם רוצה כרגע. הוא הלך למלחמה לפי תורה, ככה צריך לתת תורה, והנביא אמר לו, זה לא הסיטואציה כרגע, אתה צודק, אבל אל תצא לי לכם. אבל בהגדרות הפשוטות של התורה, אין כזה, אז בוודאי יש גם הגדרות הלכתיות, או סביר להניח, מלחמה עם סיכון מאוד מאוד גדול, יש אפשר למצוא הגדרות של מלחמה שאסור לצאת אליה. המלך לפני שהוא יוצא למלחמה, הוא נמלך בסנדרין. ושואל באורים ותומים, כלומר, גם מנסה לקבל גושפנקה אלוקית שמתייחס למציאות, וגם גושפנקה הלכתית. אבל ההגדרות הפשוטות, השגורות, יש מלחמת מצווה, ויש מלחמת חובה, ויש מלחמת רשות. אין מלחמת איסור. כלומר, מלחמה היא לא דבר שאני מפחד ממנו, מבוהל ממנו. יש כזה דבר מלחמה. והמלחמת חובה או מצווה הפשוטה של התורה, היא מלחמה שכל עם ישראל מכוון אליו. עם ישראל יותר ממצרים בתור צבאות השם, והצבא הזה הולך לכבוש את הארץ. מתוך צדק אלוקי, השם מבטיח לנו את הארץ, השם שולח אותנו, אנשי הארץ הזאת הם רעים וחטאים ונמלאה שעתם, והם ישארו כאן הם יחטיאו אותנו, וכל הסיבות הטובות, אבל בסוף עם ישראל מתארגן כצבא כיבוש שהולך לכבוש לעצמו מדינה. וגם אחר כך התורה מתייחסת יפה לזה שעם ישראל רוצה להתרחב, לזה שיש מלך שרוצה להגדיל את שמו בניצחונות שלו. והגדלת שמו של המלך זה הגדלת השם של עם ישראל. אפילו לא רק במובן של כבוד,
אם אתה מעצמה, אם מפוחדים, אם מתייחסים אליך נכון, אז זה טוב וזה חשוב. לא רק בשביל לשמור על החיים שלך, אלא בשביל ההשפעה הברוכה שלך בזירה הבינלאומית, בכל מה שנלווה. לחדד, המשמעות של זה שהמלך יוצא להילחם זה שימותו אנשים. המלך יוצא להילחם כדי להגדיל את שמו, להגדיל את כבוד ישראל, וימותו אנשים, יהיו אלמנות ויתומים מהסיפור הזה. כן, עם ההסתייגות שבעזרת השם לא. כלומר, רואים שהתורה מתייחסת למלחמות, יש בסיטואציות לא טובות, אומרים כזאת וכזאת תאכל החרב, בהקשר של, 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 של דוד ובת שבע ואוריה, ככה יואב מחפה על כישלון, ואנחנו רואים שאחרי מלחמת מדיין, באים שרי הצבא ואומרים לא נפקד ממנו איש, ואחרי שבעי נופלים 36 אנשים, יהושע עושה מזה טרסק שלם, תכננו לכבוש את הארץ בלי נופלים, אבל התורה ודאי מתייחסת להנחה הטבעית, שבמלחמה יש נופלים, וכן, חלק מהשיקול דעת הרחב של מלך, זה גם מתי יוצאים למלחמה, לא רק בהכרח. אף על פי שכנראה יהיו גם נופלים במלחמה הזאת, שוב, ככל שמחננו יהיה קדוש, ולא יראה בנו הרבה דבר, והשם יתהלך בקרב מחננו, ויתן את אבנו לפנינו, יהיו פחות נופלים, בעזרת השם, עד השאיפה לאפס. אבל מה שאמרת ודאי נכון, בגדרי ההלכה הפשוטים. יוצא מכאן, שבעצם יש, עכשיו, יש כמובן גם, יש מלחמות אין ברירה בתורה. ודאי, זה לא שאלה. יש מה שנקרא מלחמת ישראל מיד צר, או הדוגמה שאמרנו קודם, אפילו מלחמת, שאומרים שמלחמת מצווה, הכל יוצאים, אפילו חתן מחדרו וקלה מחופתו, אפשר להבין את זה לשני הצדים. או במלחמה לכתחילה, מלחמת הכיבוש של הארץ, מלחמה שהיא חובה, אז הכל יוצאים. אבל זה לא כל כך פשוט להגיד את זה, אפילו בפועל. פשט, יוצאים בשביל, או אם יש בהם צורך מסוים בהם בעצמם, או כדי לתקן את הדרכים ולהכין צידה וכו', שהתורה מדברת גם על הדבר הזה, או באמת במלחמת מגן, שאז כל מי שיכול לעשות משהו צריך לעשות אותו, זה לא שאלה בכלל. אז יש, במקרה שאנחנו קוראים להם מלחמות אין ברירה, אבל יש בהחלט בתורה מלחמות לכתחילה, מלחמות גבוהות יותר, ואם אנחנו מדרגים את המלחמות במבנה הפנימי שלהם, יוצא מין סוג של, אפשר כל זה הפוך על הפוך, או כל זה חותם המתהפך, מלחמת החובה שהיא כיבוש הארץ, או מחיית המלאק, היא נמצאת במקום הכי גבוה. למטה מזה יש באמת המלחמות האלה שהן מלחמות רשות מסוגים כאלה ואחרים, ובדרגה הכי נמוכה נמצאת המלחמה שהיא באמת דיעבד. היא לא פחות חשובה, אולי אפילו יותר חשובה, כי המציאות כופה אותה עליי. זה כבר פיקוח נפש. אבל מבחינת התודעה, היא נמצאת במקום הכי נמוך, במקום הכי שורד, נקרא לזה. הכי פחות בחרתי בזה. הכי פחות בחרתי בזה, ואם אני ממקד את המבט שלי שם, תשוב, יש, אולי בעולם שלנו היום זה קצת הפוך, או הרבה הפוך. עושים למלחמה יחסי ציבור מאוד מאוד גרועים, שמלחמות זה רע והיום ונורא, ואם אתה עושה, לא קשה לעשות את היחסים האלה, אם אתה מצלם את הדברים הנכונים שהם באמת קיימים בשדה הקרב, אז מאוד מאוד קל לעשות את זה. וממילא, ככל שהמלחמה יותר יזומה ופחות הכרחית, אז היא בוודאי לא בסדר. וגם, והמלחמה הכי גבוהה שאני יכול לצייר, זה מין מלחמת מגן כזאת, מלחמת אין ברירה, שיצאתי אליה מאוד מאוד דל כוחי, וגם שם אני יורה ובוכה, ומאוד מאוד כואב את הצער שאני שלי, עם הגב לקיר. ואפילו את הצער של האויב, כמו שאתה אומר, יצאתי אליה עם הגב לקיר, וממילא גם אני, זה כל כך מחלחל פנימה, וגם החוצה, שאני אמנע מלעשות את הצעד הראשון, האפקטיבי, שיחסוך חיי אדם, גם אצלי וגם אצל האויב. העיקר שלא אני התחלתי במלחמה של התלברה בשביל הלגיטימציה הפנימית ובשביל הלגיטימציה החיצונית, וזה זה הטופ, זה המלחמה הכי מוצדקת שיש, וגם היא בדיעבד, גם אליה אני יוצא עם תחושת נבח נבח. גם שם אני צריך פסיכולוג שיעזור לי בסוף לא להיות הלוחם בבית. כי עברתי דברים קשים, וראיתי דברים קשים, וזה ודאי פגע בי, וגם עשיתי דברים שהם לא בסדר, אבל לא הייתה ברירה, אבל אוי ובוי אם אני אחזור הביתה עם המטען הזה של איש הצבא הרשע. והיחס הזה הוא בעייתי, הוא בעייתי פעמיים, או שלוש פעמים. וזה בעיניי עיקר המסר החשוב והיסודי של השיעור. ברמה קודם כל הוא לא נכון. התורה באה ואומרת לנו דירוג אחר. התורה באה ואומרת לנו,
המלחמה הנכונה, הטובה, היא מלחמה לכתחילה. ובשביל להגיד את זה, אני צריך לבוא ו... אולי נשאיר את זה לסוף. טוב לי להגיד את זה, מה אני צריך לעשות בשביל להגיד את זה. אבל התורה אומרת לי אחרת, ועכשיו צריך להתחיל לסדר את הראש. אז דבר אחד כבר קצת רמזנו אליו. ההתנהלות של המלחמה כהכרח דיעבדי, גורמת לנו להתנהל לא נכון במלחמה. הדוגמה שנתתי קודם היא בעיניי דוגמה טובה, הרצון הזה של של ההצטדקות. עכשיו, זה יהיה בשאלה איזה גיבוי התקשורת נותנת ללוחמים, איזה גיבוי העם נותן ללוחמים, האם לוחם, גוזרים את זה מאוד מאוד קטן לראות פתיחה באש, האם לוחם יעדיף להילחם חזק כי הוא נכון, כי הוא צודק, או אין ברירה, אז בואו נבדוק, אם עכשיו בדיוק אין ברירה, והדבר הזה, כמו שקצת, כמו שלא רק אמרנו, כמו שאמרנו, הוא משמעותי לא רק לחיים שלנו, ואז אני גם יכול לדון על המוסריות שלנו, ומה קודם למה, החיים, המוסר, אם כדאי לחיות לא מוסרי, אולי עדיף למות מוסרי, אם אין ברירה, אז אני מעדיף לחיות לא מוסרי, אבל זה כל הזמן מסבך אותי ומכביד עליי, או שאני בא ואומר, זה הדבר המוסרי, זה הדבר הנכון, ולכן עדיף לחיות מוסרי, מאשר למות לא מוסרי. אבל אם הדבר הזה נכון, לא, שוב, זה כמו שאמרתי, מי שזה חשוב לו, זה חשוב לעם ישראל, הוא נכון לא רק בשבילנו, הוא נכון גם בשביל האויב. מכה תקיפה ומשמעותית, חוסכת הרבה הרבה הקצת דם איטית. הדבר הזה נכון, הוא נכון כמעט בכל מקום, בעיניי דוגמה מאוד מאוד טובה, זה היה מה ש... כבר לא זוכר איך קראו לו, אחריו הייתה את ועדת אור, מאינטיפאדה שהתחילה כאן, של מה שנקרא אחי ישראל, ערבים שהם אזרחים של המדינה, וקובטה במכה חזקה, שלא זוכר, הרגו, לא, אני קופתי ראש מספר 18, אבל כנראה אני לא צודק בהכרח, הרגו מספר של אנשים בימיים, וזה הפסיק. ואחר כך הקימו את ועדת אור, ושנקטו בכוח לא פרופורציונלי, אבל כל מי שמשווה את זה לאינטיפאדה שפרצה הרבה קודם במה שנקרא השטחים, יכול לראות ששם לא נקטו ביד הזאת, ושם מתו אלפי יהודים ועשרות אלפי ערבים, וכאן נתנו מכה אחת, וזה די חתך את העניין. אולי ועדת אור קצת מסמסה את זה, אבל האמירה שבו הצד המוסרי והצודק והנכון צריך להיות גם מאוד מאוד תקיף וחותך, פוסק את חיי אדם לכולם. אז כל זה ברמת התנהלות המלחמה, אם אתה מתייחס למלחמה נכון ובריא, ולכתחילה, אתה תילחם יותר נכון לטובת כל הצדדים. מה צריך בשביל באמת לסגל את הרגשה הזאת שמלחמה היא לכתחילה, ושזה הדבר המוסרי? אני מרגיש שמה שמעכב אותנו הרבה פעמים זה שיהודים קשה להם מאוד לעשות משהו שהוא לא מוסרי. ומוכנים אפילו למסור את הנפש, כדי לא לעשות משהו שנראה להם לא מוסרי, רק שאת המוסר שלהם הם שואבים... אז קודם כל אתה צודק, וזה גוף גם התשובה במובנים רבים. אותו יהודי שאומר לעצמו, אולי לא בכל כי זה לא פוליטיקלי קורקט, והרבה פעמים גם בכל, גם בצד שמתנגד לדבר על בחירת ישראל, מוכן לנקוט בגזענות שאומרת אנחנו והם זה לא אותו דבר. מאומות העולם אני מצפה לסטנדרט מסוים, ומהיהודים אני מצפה לסטנדרט אחר. באותו מקום היהודי מאמין במוסריות היתר שלו, בבחירה שלו, הוא לא מאמין בלהגיד את זה כמו שאני נסח את זה עוד רגע. הוא כן אומר, אולי, אצל כל אחד יש נאצי קטן בלב, אבל אני יהודי, אני רוצה להרוג את הנאצי הקטן בלב. אני לא רוצה לתת לו להתבטא. ואני אומר את האמירה הזאת, צריך להגיד הפוך. אתה יהודי, אתה מוסרי. אתה מוכן למסור את הנפש בשביל להיות מוסרי. והלב שלך הוא לא כזה. לא רק, אני לא רק צריך טכנית, אל תיתן לו לנצל את זה. ולהגיד, זה אומר שיש כאן אסימטריה, ואסימטריה זאת אומרת שאם הוא ישלוט, אתה תמות. ואם אתה תשלוט, יהיה לו יותר טוב. באמת יהיה לו יותר טוב. גם אותו ערבי שיש לו תעודת זאת כולה, תציע לו, אתה רוצה לאומיות? בוא תעבור למקום, אל תעבור. חילופי, ניתן את המשולש למדינה פלסטינית. הוא בשום פנים לא רוצה את זה, כי הוא יודע שתחת השלטון היהודי יותר טוב לו. ברמה הכי פשוטה, ברמה הכי אישית, אם הוא יכול לכתוב את משהו שאם במקום אחר הוא היה כותב אותו, אז הוא כבר היה מת. אז יותר טוב לעולם שאתה תשלוט. זה בסדר. כשאתה תבוא ותשליט את עמות המידה המוסריות שלך על עזה, לתושבי עזה יותר טוב, והעולם יהיה מקום יותר טוב. אני חושב שזה סוג של המתקת הדברים בשורשם, כלומר צריך להכיר שאותה עמדה שאתה ציינת אותה עכשיו, שהיא מסתרסת אותנו, היא עמדה יהודית אמיתית.
אבל המשמעות שלה היא אחרת. וממילא גם נותנת מקום יותר מחשבה. אני מותר לי לחשוב לא מה נראה יותר טוב, אלא מה באמת יותר טוב. שהרבה פעמים אותם אנשים, בהקשרים אחרים, חושבים שהם באמת יודעים מה יותר טוב, ושהשיח שלהם על דמוקרטיה מהותית, בא ואומר, אני יודע מה טוב, אתה לא יודע מה טוב, מותר לי להכריח אותך. זה נכון. כמובן, אני יודע מה טוב, והוא לא יודע מה טוב, ומותר לי להכריח אותו, אבל את ההגדרה... באחווה יהודית, כן, מותר לנו לדון מה טוב לעולם, ולקדם את הטוב הזה בעולם בצורה משמעותית. ישראל הגדיר פעם הגדרה יפה, שוויכוחים בין יהודים זה אף פעם לא מה נכון, אלא על מה רואי למסור את הנפש. כי הדברים שהם הכי מתנגשים עליהם, זה על מה כדאי למות. לגמרי, וזה, שוב, זה נקודת היהדות, כמו שכתוב בספר התניא, את הנכונות הזאת למסירות נפש, בשביל האמת, בשביל הלכות, בשביל החיבור לשם, כמו שאני תופס אותו נכון, וכדאי שאני תופס אותו כמו שהוא כתוב בתורה, שזאת התפיסה הכי שלמה ונכונה. ממילא קצת ממה שדנו עכשיו, בעצם אני אגיד אותו בצורה נוספת, אבל זה חשוב לשים לב. לבוא ולהגיד שהמלחמה היא לכתחילה, זה משליך גם על מטרות המלחמה בסופו של דבר. שוב, מלחמה בתורה פותחת בקריאה לשלום. יש מחלוקת, האם קריאה לשלום היא גם במלחמת מצווה, היא גם מלחמת חובה? האם גם כשאני הולך לכבוש את שבעת העממי כנען, אני קורא להם לשלום? הרמב״ם פוסק שכן. האם גם כשאני הולך למחות את המלאק, אני קורא לשלום? הרמב״ם פוסק שכן. האם? יש לי עוד חלוקות. אבל גם מי שחולק על הקריאה לשלום משלם מסוים, בא ואומר, יש שלוש איגרות של יהושע, אז אולי לפני שאתה יוצא למלחמה, אלא באיזו דיפלומטיה מקדימה, יהושע שולח איגרות ליושבי הארץ ואומר, אני רוצה להשלים, ישלים, ואני רוצה להילחם, יילחם, ואני רוצה לברוח, יברח. התורה מתחילה בקריאה לשלום, והקריאה לשלום הזאת היא לא רק בשביל צידוק מוסרי. היא באה, איך נראה שלום? שלום אומר, היה עם שלום תענך, אתה באת לכבוש את העיר. אני לא אתחיל מתגרות מצידה. אם הוא תוקף אותך, אתה לא קורא לו שלום. אתה קודם כל מסיר את האיום בצורה המוחלטת. אבל, מה שנקרא מלחמת נקמה, כמו במלחמת מדיין. אבל, וגם זה יוצא מתחושה שיש כאן לחם מלחמות השם. יש כאן מישהו שהוא נגד השם, והוא רע, וצריך לסלק אותו. אבל מלחמה יזומה שלנו, אפילו כשהתורה אומרת, חייבים לכבוש את המקום, היא באה ואומרת, אני רוצה לכבוש את המקום. אבל אם אתם רוצים לעשות שלום, שלום זה לא שאני אלך הביתה, אבל זה שאלה, אתם תפתחו את העיר, ואנחנו ניכנס לעיר, ואנחנו, תהיה כפיפות מלאה אלינו, גם רוחנית, קבלה שיש להם תודה נוח, אז בשמחה, אנחנו רוצים שלום. אפשר להסתכל על זה, כאילו השלום הזה הוא מאוד מאוד לא שלום של העולם שלנו. ואפשר להסתכל על זה במבט שאמרנו קודם. יש את הדברים הנכונים, הטובים לכולם, ואם מישהו מתנגד לזה, אז צריך ללחם בו, ואם מישהו רוצה את זה, זה עד רבה, ואני משיב אותו בינינו, ואני מקיים מצוות ואהבת הגר, עם כל מה שיש בו. יותר מזה, זה עוד חידוש משמעותי מאוד בשיעור הזה, הרב אפילו חידד אותו יותר ממה שאנחנו חידדנו כרגע, מיד אחרי המצווה של קדושת המחנה, כתוב בתורה, האיסור להסגיר עבד אל אדוניו, והפשטנים, אבן עזרא, ועוד, באים ואומרים, זה בא ביחד. כשאתה יוצא למחנה, יהיו כל מיני עבדים מהאויב שיתחילו לברוח אליך. תקבל אותם. תשיב אותם בקרבך. אל תשתעבד בהם. הם לא בורחים כי הם בורחים מהאדונים שלהם. הם בורחים כי הם מזהים כי אתה יותר טוב. כי המחנה שלך הוא קדוש. כי השם נמצא בקרב מחניך. וזה חלק מהמגמה של מלחמה. גם אחרי שהאוכלוסייה ככלל סרבה לשלום, יש פרטים שרוצים לצאת ממנה. זה יתחיל באמת מעבדים, מי שלא מזוהה עם האוכלוסייה הזאת, אבל זה יכול להתבטא גם באשת יפה תואר, ויכול להיות עוד סיטואציות. המלחמה בסופו של דבר נועדה לעשות בירור. יש מי שצריך לדחות אותו, ויש מי שצריך קרב אותו, ועוד פעם, כמו שאמרנו, אם אתה תהיה חזק וגיבור, אז יכול להיות שבמקומות אחרים לא תצטרך להילחם, בשביל שאנשים יבואו אליך לקבל ממך. המלחמה שואפת לתיקון עולם, המלחמה שואפת לחבר אלינו את האנשים הטובים, ועל הדבר הזה גם הרב החמי, במכתב שהוא שלח לראש הממשלה על הנאום שלו, לבוא ולהציג את עצמך בתור לא רק מי שמגן על עם ישראל, אלא מי שמייצג את הצד הטוב בעולם, זה נכון, זה אמיתי. מי שמגן על עם ישראל, מייצג את הצד הטוב בעולם, ומי שתומך בנו, תומך בטובים. ומי שנגדנו, תומך ברעים. צריך להגיד את זה ככה, זה פשוט, זה אמת. וזאת המגמה של מלחמה, וכשאני גיבור ומקדש שם שמיים, וכמה שהמחנה שלי יותר קדוש, אז ברור הקשר לשמיים, זה גם יעבוד יותר טוב, רוחנית, סגולית, וזה גם יעבוד יותר טוב במציאות. האויב יגיד, אני רוצה להיות שייך לצד הזה. או האנשים הטובים,
הקשירים בתוך אויב, אלה שמשועבדים אליו, אלה שעבדים אצל אויב, אלה שאנחנו אומרים שהחיזבאללה לוקח את אוכלוסיית לבנון כבני ערובה, אז הבני ערובה האלה, התורה משתמשת בביטוי ושבית שביו, ובחסידות מדייקים לא ושבית אותו, ושבית את מי שבשבי אצלו. מי שנלחם בך, אתה לא לוקח שבויים, אתה הורג אותו. אבל מי שבשבי שם, וכעת נתנו לזה עוד פירוש, מי שהוא בן ערובה אצל האויב, אתה יכול למשוך אותו. מה אני עושה עם אלה שאני מושך? אני מגייר אותם? אני קודם כל מגייר אותם במה שהתורה קוראת גרטושיו. זאת אומרת, הוא צריך לקבל את הסמכות הרוחנית של עם ישראל. השאלה של דין גרטושיו בזמן הזה היא שאלה אמיתית. אני יכול להגיד שאם לא כל היהודים, השם ישבור, מקיימים בעידור את שבע מצוות בני נוח, לפרטי פרטיהם, אז אולי קשה לי מאוד להכריח מישהו מבחוץ לעשות את זה. אבל שוב, ככלל, כלכתחילה, זה מה שאני צריך לעשות. ואחר כך מן הסתם, ככל שמישהו יושב בקרבך ישב, יש יותר סיכוי שהוא יתגייר גיור אמיתי, גיור שלם. ודאי לשם הרב מכוון, כמו שאמר גם בשיעור, וכמו כל הדיון במושגים של המהפכה הרביעית. אני רוצה לסיום לחזור חוץ ממה שאתה אולי עוד תעלה, אבל לחזור למה שפתחת בו. איך אנחנו נכנסים במציאות של דיעבד, עכשיו בתוך מלחמה שמתנהלת דיעבד, לאיזה סוגיית לכתחילה הגדולה. אפשר על כל מה שדיברנו כעת על מלחמה לכתחילה להקשות קושייה. דווקא ממה שפתחנו בהתחלה. אמרנו שהדיעבד שייך למוטבע שבנפש, והצבא, השם הקדוש שם צבקות, וכל המושג צבא שייך לספירות נצח ויוד, לספירות של המוטבע. אז אולי צבא זה באמת סיפור של דיעבד. התשובה הפשוטה היא, בכלל, שאנחנו לא אוהבים רגליים בלי גוף, בלי לב, בלי ראש. יש לרגליים עוצמות שאין לפעמים בראש ובלב, אבל רואים את זה רק מהמבט של הראש והלב. מה שכולנו מתפעלים ממנו עכשיו, מסירות נפש, התוקף, החלק הזה שבו ברגע שזה מגיע למה איזה משתחררים מכל החשבונות, ומתגלה איזה רוממות, איזה אמונה, איזה מסירות נפש, איזה רוח גדולה, איזה אחווה פשוטה, שיתוף פעולה ששייך תמיד לחלק המעשי הזה, לרגליים שהולכות ביחד, זה ב-100% נכון. אבל זה כשמתאינים, מסתכלים על הרגליים, מהמבט של הראש, מסתכלים על המבט של הלב, מזהים שיש בהם איכויות מאוד מאוד גדולות, שקשורות לזה שיש כאן גוף שלם באמת, וזה קשור גם למה שדיברת, על זה שעם ישראל עושה דברים אחרת, שהצבא כאן הוא לא איזה מכונת מלחמה קרה ומשומנת ואכזרית, שאפשר גם להזכיר לאנשים אחרים, הוא צבא שבא עם הלב, ועם הראש, ועם ההכרה, ולכן גם אולי יותר נוח לנו לדבר על צבא הגנה לישראל, כי זה איזה מכנה משותף שכולם מגויסים אליו, אבל צריך גם להתאים, שוב, ממנו זה נכון במעלה של המוטבע, אבל צריך גם להתאים אותו ברוח הקבודות, לחבר אותו לא לכתחילה, להבין שמה שמתגלה ברגליים משקף את הלב הכי טהור, הכי נקי, משקף את הראש הכי ישר והכי בריא, שאני צריך גם לגלות אותו, ושיהיה גם איזה איזון חוזר. זה נכון בכלל. שהצבא הוא החלק הפרקטי המעשי שצריך להיות, נגיד זה במילים הרבה יותר פשוטות ממה שאמרנו זה עכשיו, שכל אחד יסכים איתם. הצבא צריך להיות כפוף להנהגה המדינית. אולי גם עם זה לא כל אחד יסכים, היום אפשר לחשוב, אבל אותם אנשים שמתנגדים למיליטריסטיות, לצבאיות של המדינה, זה בדיוק אנשים שמבינים שבסוף יש אזרחות, ויש הנהגה, ויש מוסר, ויש מוח ולב, והצבא צריך להיות כפוף אליהם. ואולי אפילו חושבים שהמקום הכי נעלה בזה זה המשפט, והצבא צריך להיות כפוף לפרקליטות מאוד מאוד חזקה. אבל ברור שיש קנה מידה שהצבא צריך להיות כפוף אליהם, והוא צריך להיות מחובר אליהם ולנוק מהם, וככל שאנחנו מרוממים ומחברים את התחום הזה של הלכתחילה של הלב, ושל גם ההשקפה הנכונה של הראש, זה יהיה יותר נכון, זה נכון בכלל, וזה נכון גם לסיטואציה מסוימת. יש הרבה דיעבד, יותר מדברים על מלחמת כיבוש ומלחמת מצווה, אנחנו חרדים, אנחנו יודעים שכתוב שאנחנו בגלות, ואסור להתגרות באומות, וגם אם יגשו וישאלו, רב פוסק ימני, האם אתה חושב שאנחנו צריכים עכשיו ללכת ללחם ולכבוש עד הפרט, כשהכל שקט ושענן, הוא כנראה יגיד שלא, וככל שהוא יותר דוס. הדוגמה שבשלנו זה הרבי מלובביץ', הוא צעק על שלמות הארץ, הוא רצה את המלחמה הכי תקיפה והכי חזקה, וכששאלו אותו, מותר להתגרות באומות? הוא אמר שלא, אסור להתגרות באומות. הוא אמר שלהפגין חולשה מול האומות זה הכי מתגרה באומות. זה הכי מזמין אותם לתקוף אותך. אבל הוא גם אמר שאני לא שולח אף אחד להילחם ולכבור השטחים שהם לא תחת ידינו. מפני חטאינו גלינו מארצנו, ונעשה תשובה ונחזור לארצנו. אבל אם נכפת עליי מלחמה, וואי וואי וואי, מה אני צריך לעשות? אני צריך לכבוש ולנצח, וחס ושלום מה שכבשתי להרהר
ובטח לא לדבר על, על, על לתת את המתנות שהשם נתן לי לאויב, כי זה כפיות טובה. כי אני מתגרה באומות בזה שאני מעלה את הדבר הזה על דלת פתיים. אני מיד מזמין אותם להילחם בי. זה דוגמה טובה לזה שאני... אסור להתגרות באומות, אסור לגרות אותם. לגרום להם, זה ודאי הפשט, כן, להתגרות באומות, זה לעשות משהו שיגרום להם להגיב. אני אומר, זה לא רק שאתה הולך ונותן סטירת לחי, אתה גרום להגיב. גם כשאתה הולך לידו ומזמין סטירת לחי, אתה גם גורם לו להגיב. יהודי אסור לו להיות בפרצוף דורש סטירה. זה אפילו מאוד, אף פעם לא חשבתי על זה. אז זה דוגמה טובה ללחבר את הדיעבד ולכתחילה גם בסיטואציה שלי. נכפתה עלי סיטואציה קשה, איומה, לא הייתי צריך להיכנס אליה, ואני עכשיו חייב לכם, זה הכל נכון. אבל חבר את הדיעבד לא לכתחילה, חבר את הצבא למוחין. נכפתה, תצא מזה במצב הכי טוב. תכבוש ותנצח ותגיד לעולם שזה המלחמה הכי צודק והכי מוסרית, ושלא יהיה שקט לעולם אם הרשעים האלה יישארו ואם לא אנחנו נשלוט, ותתנהג בצורה הזאת. וזה דרך לחבר את הדיעבד ולכתחילה, ואולי גם לחיילת בעמדת שמירה. אם את יודעת מה נכון, אז גם את לא לוקחת את הרגליים והולכת כרגע, ואולי זה מסובך, תשדרי את הדבר הנכון. אם הדוברות של קדושת המחנה יהיו החיילות, כנראה יהיה כאן קדושת המחנה יותר מהר. נהדר. אני יכול להיות שאפשר לפתוח את הדיעבד לכתחילה הזה בכמה דקות שאולי נשארו לנו גם... גם אחרת, אין לנו שעון על המסך, פשוט לא יודעים מה השעה. יכול להיות שאפשר לפתוח את זה גם לעבודה הפרטית שלנו, זאת אומרת גם מישהו שהוא לא חייל עכשיו, הוא נמצא באיזושהי סיטואציה שנכפתה עליו, סיטואציה של מאבק. בוודאי, זו שאלה מצוינת, והתשובה היא מתי שכן, בכל מיני, בלי סוף סיטואציות. הסיטואציה הכי פשוטה זה מלחמה, מלחמת היצר. הייתי מעדיף שהיצר שלי יניח לי, להניח לך השם אויביך, השם לוקח מכל אויביך מסביב, ושמחני יהיה קדוש, ולא יראה בי ערוות דבר. אבל עולים לי אירועים לא טובים, ושם גרוע מזה. האם אני מתייחס למלחמה, האם אני מתייחס לחסימה של האינטרנט? דוגמה טובה. כהכרח בעלי גונה, ובעצם הייתי מעדיף לתת חינוך פנימי, ובחירה חופשית, וזה שצריך לחסום זה מעיד על החולשה שלי. או שאני בא ואומר, מה זאת אומרת? יש כאן משהו שהוא רע. הוא לא רק רע לי, הוא רע לכולם. וראוי לחסום אותו לא רק אצלי, ראוי לחסום אותו אצל כולם. והמלחמה עליו היא לא משהו שאני צריך להתבייש בו ולהגיד כל אחד במקום שלו, אבל לי זה, תתגבר, אבל אני לא מצליח, אז מה אני צריך לכם? מה פתאום? חלק. אדמור הזקן בתניה אומר שהבינוני שצריך לדחות עירורים רעים, והוא עצוב מהדבר הזה, זה סתם כי הוא בעל גאווה, וחושב שלא אמור לבוא עירורים רעים, אבל זה רק חצי מה שהוא אומר. הוא אומר, וכחשת שבאים לו, צריך לשמוח, כי יכול לקיים את מצוות ולא תתור. ובכל דחייה שהוא דוחה את הרע, אז יתקף יסית רעך בכל העולם. וכשיתקף יסית רעך, יסתלק יקר הדקות שבריחו בחולו על מין. אתה מגלה אלוקות עכשיו, אתה נלחם בצד של הקדושה. ואתה מגלה אלוקות. ובמילה אתה תעשה את זה יותר כיף, יותר שמח. וכשאתה יותר שמח, אתה גם יותר מנצח, כמו שאדמור הזקן מסביר בריחות בתניה. זה דוגמה אחת שאפשר למצוא, כמו שאמרת, אנחנו נמצאים במיליון פעם בחיים בסיטואציות של דיעבד, וכמה שנבנה את עולם הלכתחילה שלנו, ונצליח לחבר אליו את הסיטואציות האלה, הם יהיו פחות דיעבד. וממילה, אם הם לא רצויות, הם גם יהיו פחות. וכשהם יהיו, והחלק הרצוי שלהם יהיה יותר בזירה הנוחה לי, במגרש שטוב לי, במקום שבו ידיע לעליונה, במקום שבו יש לי כוח. בעזרת השם, מיד ננצח. בעזרת השם, זה בעיניי זה מסר מאוד מאוד חזק, שבן אדם צריך לחפש כל הזמן, האם הוא עוסק בלהישרד, או עוסק בלפרוץ, בלצמוח. כאילו כל פעם שאני מוצא את עצמי, שאני רק עסוק בהישרטות, שאני רק עסוק בלעבור את היום, או לעבור את החיים בעולם הזה, איכשהו שלם להגיע ל... מקום טוב מאחורה באמצע, מאחורה בגן עדן, במקום להתייחס לכל הסיטואציה בתור איזושהי הזדמנות ענקית לעשות משהו גדול שאני אתפתח ממנו, זה בעצם שינוי ראש שאני פוגש אותו הרבה אצל הרב, פוגש אותו הרבה בתניה, אבל אפילו סתם להגיד ירידה צורך עלייה, זה להגיד, גם כשאתה בירידה, תדע לך, אתה רק לוקח תנופה עכשיו בשביל איזושהי עלייה הרבה הרבה יותר גדולה. לחיות בתודעה הזאת זה הפכני. ניסחת את זה מצוין. אפשר להגיד שמי ששם את זה הכי הכי חזק על השולחן בדור הזה, זה הרבי, הרבי מלובביץ', שהעביר את היהדות במובן מסוימת ממלחמת מגן למלחמת תנופה, שקבע את ופרצת כסיסמה, שכשהיה מקבל דוח מכל אחד על משהו שקרה, חיובי או לא חיובי, היה שואל בסדר, אבל מעלה,
איך אתה עושה מכאן הרבה יותר והכי הרבה. יש לזה את הצד הפרקטי של כן, בניסוח אפילו הלא יהודי, הרוצה בשלום ייכון למלחמה. ויש בזה את הצד הפנימי האמיתי. התודעה הזאת הופכת את כל היחס, הופכת את כל המלחמה, וגם מזכירה לי כל הזמן את המטרה. זאת אומרת, כשאני חושב דיעבד, אני באמת נהיה כל הזמן יותר דיעבד. לא רק יותר מכונס ומסכן וסגור, אני גם נכפתה למלחמה, אבל עכשיו להילחם, אני נלחם כמו שנלחם מישהו, מלחמת אין ברירה, ממילא זה עסק מלוכלך. אז יאללה. וככל שאני זוכר בראש את המטרה הטובה, זה שם אותי במקום יותר גבוה, זה גורם לעשות את הדברים יותר טוב, ויותר נכון, יותר מכוון, יותר מדויק, יותר שבאמת, כמו שאתה אומר, ייקח כל משבר כמקפצה, להפוך את המשבר, כמו שעוד פעם הרב כתב במכתב לראש הממשלה, ימים של משבר, הם ימים של יולדת שיושבת על המשבר. ימים שהם מסוגלים ללידת משיח. זאת אומרת, החיילים ששמים את הפאץ' הזה עם תמונה של בית המקדש שכתוב לירושלים פנינו, הם בעצם משנים יודעים את כל את הכיוון הדבר של הכי המלחמה. נכון והכי מדויק. כן. הם מכוונים את המלחמה למקום הנכון. שנזכה לזה בעזרת השם. תודה רבה רב איתיאל, נגיד הלל, כל טוב. וישר כוח שישבנו לדבר הזה היום, יום טרות, בר מצווה לילד בערב, שיהיה מזל טוב. תודה. תודה רבה, כל טוב. כל טוב.